להרבה שואלים לגבי ההתנהלות הכספית בבית. הרבה פעמים הבעל או האישה לא יודעים להתנהל נכון, הרבה פעמים יותר, אולי יותר מצוי שהאישה לא יודעת להתנהל נכון מבחינה כספית, אבל זה לא משנה, בין אם כך ובין אם כך, נכון שאומרים שהאדם צריך להשתדל מאוד לתת הרחבה בבית, לתת שפע בבית, אבל כל אדם גם צריך להיות עם שתי רגליים על הקרקע, לראות מה הוא יכול לתת. מה האדם יכול לעשות כאשר אין לו? להיכנס לחובות, רבנו אומר במפורש, לא להיכנס לחובות כדי לתת הרחבה בבית. זה דיבור מפורש, אלא אם כן אדם יודע שהוא יכול להתמודד איתם, זה דבר אחר. אבל אם אדם רואה שהוא לא יכול להתמודד עם החובות, וזה רק ילך ויסבך אותו, אז רבנו אומר, יותר טוב שתהיה חייב לבני הבית, ולא תהיה חייב חובות כספיים לאחרים. לכן אנחנו, בוודאי שאנחנו רוצים, וצריכים גם להשתדל, לתת את כל מה שהבית צריך, לתת לבית הרחבה, ולתת לבית תחושה טובה, אבל כל זה בגבולות, של ההתבוננות והמחשבה הנכונה. אי אפשר לעשות למעלה ממה שאנחנו מסוגלים. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.